היי, כאן דובלי טיצ'בר ואתם צופים בערוץ של גו מאסטר ביוטיוב. בסרטון היום אני הייתי רוצה להראות לכם איך מחליפים את הפיקוד של מזגן מיני מרכזי, את היחידה הפנימית, ומה התקלה במזגן הזה. המזגן עובד בהפסקות, כלומר מפעילים את המזגן, במקרה שלנו הפעילו אותו על חום, הוא עובד 5 דקות, 10 דקות, מפסיק את הפעולה שלו לגמרי, אחר כך מתעורר שוב פעם לחיים, אחר כך שוב פעם נסגר וכך הלאה. הוא יכול לא לעבוד במשך שעות ואחר כך להתחיל לעבוד, הוא יכול לעבוד במשך כמה שעות ואז להפסיק, משתגע בקיצור. אז הדבר הראשון שבודקים זה החיישנים, שני חיישנים, בעצם 3 חיישנים שכולם מחוברים אל היחידה, אל כרטיס פיקוד, ואם החיישנים האלה תקינים, החיישנים אמורים במזגנים היותר ישנים להראות 10 קילו אום, ובמזגנים היותר חדשים 5 קילו אום. אם החיישנים האלה תקינים, אז מדובר, כמו במקרה שלנו היום, בכרטיס פיקוד עצמו שצריך להחליף אותו או בחדש, או כמו במקרה שלנו, לתקן אותו. אנחנו צריכים לנתק את הפיקוד מהמזגן ולהביא אותו אל מעבדה שתבדוק אותו, שתתקן אותו, ואז להחזיר אותו אל המזגן, ואז המזגן יעבוד כמו שצריך. אז בואו נראה איך אנחנו עושים את המבצע הזה. בואו נראה. הודעה קצרצרה לצופי הסרטון הזה. אם אתם צריכים שירותי מעבדה לתיקון פיקודים אלקטרוניים של מוצרי חשמל ביתיים, כגון מכונות כביסה, מזגנים, מקררים ועוד, אתם מוזמנים להתקשר לטלפון שכרגע רשום למטה.
ככה אנחנו תיקנו בעצם את המזגן המיני מרכזי של אלקטרה שעובד בהפסקות, והחיישנים שלו שהם החשוד העיקרי, בוא נגיד ככה, החיישנים תקינים. אז לוקחים, מפרקים את הפיקוד, מביאים אותו אל המעבדה שתבדוק אותו ובמידת הצורך תתקן אותו, ומחזירים את הכל, ואז המזגן יעבוד כמו שצריך. אם אתם צריכים את שירותי המעבדה, אז הטלפון רשום מהצד הזה. אם אתם צריכים שירות של טכנאים, אז הטלפון רשום פה. בכל מקרה, מה שלא תבצעו, אני מאחל לכם המון בהצלחה. תהיו בריאים, להתראות.